בבקשה. מר שכטל? כן, אתה בשידור. אוקיי, תודה רבה לך. בבקשה. מי אומר לי תודה רבה כל כך יפה? איך אתה רוצה שאני אקרא לך? יורם, מר שכטל? יורם, יורם, זה מספיק לגמרי. יורם, אני רוצה לדעת מי אתה שאתה תרמוס את עמוס עוז ותעשה אותו אפר ואפר, שהבן אדם הוא בעל, סופר בעל שם עולמי, שהיה לי הכבוד, לפני 30 שנה בערך, פחות או יותר, להציל אותו מתאונת דרכים שהוא השתתף בה, הוא יוצא בשם ועין, ואתה היום רומס אותו. אני כבר אתן לך לדעת במשפט אחד. עזרא פאונד היה סופר, נחשב ומוערך, כפול עשר מעמוס עוז, אבל הוא היה פשיסט נאלח ומתועב. ועמוס עוז, ברגע שהוא עושה השוואה המתועבת והמזוהמת שבהשוואות, על פי בית המשפט העליון, בין יהודים לנאצים, ברגע שהוא מגדיר יהודים כנאצים בעבור זה שהם מנקבים צמיגים, הוא לא אמר נאצים, הוא אמר נאצים. הוא אמר נאו-נאצים במו הלואה המכוערת, המתועבת והמחליאה שלו. הוא אמר נאו-נאצים, ולא סתם, הוא גם הסביר את זה ואמר שאלה עושים כאן בדיוק מה שהנאו-נאצים עושים באירופה. זה דבר תועבה, שקר, מתועב, שרק פשקוויניק אדום שקילה את מרבית ימי בחרותו בקולחוז אדום יכול להוציא מתוך הלוע שלו רפש צועה וזוהמה כזאת. והעובדה שהוא עמוס עוז סופר נחשב, אם כי אני באופן אישי לא יכול להתקרב לספרים שלו, כי כשאני מזכיר את השם שלו בא לי להקיא, ואחרי באמת בהפסקה בתוכנית בין השעה הראשונה והשנייה אני הולך לבלות בשירותים כדי להקיא, הזכרתי את שמו הרבה פעמים בתוכנית הזאת. עמוס עוז שמגדיר מנקבי צמיגים כנאו-נאצים, אבל מסרב להגדיר כנאו-נאצי את אבו אדולף מאזן, נמח שמו וזכרו, שאומר שלא הייתה שואה ובשואה נרצחו 890 אלף יהודים על ידי הציונות והנאציזם כדי להצדיק הקמתה של מדינה יהודית אחרי השואה, וזה שאתה מתייצב לצידו, אתה יותר גרוע ממנו. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, בבושה וחרפה. החרפה היא שאשפה אדומה ומתואבת שכמוך מתייצב להגנתו אחרי שהוא קרא ליהודים נאו-נאצים. זאת הבושה, זאת החרפה וזאת הגלימה. היהודים עושים בשטחים את זה, הם תג מחיר על כנסיות. זה לא עושה אותם נאו-נאצים, חזיר אדום שכמוך. אז מה זה עושה אותם? תגיד לי, אני שותק עכשיו, תגיד לי. זה עושה אותם לעבריינים פליליים רגילים. למה אתה תומך באלו אני לא תומך בהם, אני מגדיר אותם על פי ההגדרה, עבריינים פליליים בעבירות שהם במדרג הנמוך ביותר של העבירות הפליליות. למה ממשלת ישראל לא תופסת אותם? למה? תסביר לי למה. אני אגיד לך למה בדיוק, משום שחלק ניכר מאוד מבוצע על ידי אנשים כמוך, פרובוקטורים אדומים, ולכן מחפשים אותם רק ביהודה ושומרון, במקום לחפש אותם בין הערבים גם, בין פרובוקטורים אדומים, כמו שהשבק הפעיל למשל את השרץ השמפניה, ולכן מתקשים מאוד למצוא אותם, וגם אם מוצאים מישהו שנדמה שהוא עשה את זה, סביר להניח שהוא קרא את החוברת שהוציא בזמנו בן גביר, שהיא תדריך כיצד להתנהל מול חוקרי השבק, ולכן האנשים הללו, אם הם בכלל שביצעו את העניין, הם שותקים וחוקרי השבק לא מצליחים לשבור אותם, ולכן לא מוצאים ראיות. יורם,
יורם, נו, השב"כ לא יכול לשבור אותם. עובדה, למשל, הגברת שהייתה עצורה מבת עין במשך שבוע שלם, יצאה מבית המעצר בחיוך גדול על פניה, ולא אמרה מילה אחת כל החקירה. אבל למה הוא מצליח לשבור את הערבים ולא את היהודים? בוא נגיד לא את הערבים, את המגזר השני. די לחכימה, תשמע, מאותה סיבה, בדיוק מאותה סיבה בגדול, כן? שמכל 100 זוכים בפרס נובל, 28 הם יהודים, מאותה סיבה אתה מצליח עם ערבים לעשות מה שאתה לא מצליח עם יהודים.